מרחב המגורים או מרחב הבתים זה כפר, כן, לא לצפות לחומה, בכפרים אין חומה, בכפרים מקובל שמה שנקרא בשפת חז"ל עיר שבתיה חומותיה, פירושו משתדלים שהבתים החיצוניים קירותיהם ייגעו אחד בשני ואז זה מייצר כאין חומה, כן, למעשה זה גבול של הבתים החיצוניים של היישוב. לעתים ישנם פשפשים כאלה, כן, שדרכם אפשר להיכנס ליישוב. אגב, אחד מהם זה הפשפש שאתם חדרתם לתוך המרחב הזה מול חצרוני, מול החנות הזו, כן, ישנו פשפש בתוך הקירות המחוברים של הבתים החיצוניים, ומהם למעשה חדרתם אל תוך היישוב. גם כאן אנחנו רואים את הקירות החיצוניים של הבתים, כן, מהקירות והלאה זה מרחב הבתים. ההגנה נעשית על ידי מגדל גבוה מאוד, אנחנו אחר כך נעלה אליו, כן, מגדל גבוה מאוד שנמצא למעלה. מבנה... הרחוב, זה רחוב, לא, זה לא עיר, זאת אומרת, זה לא רחוב חוצה, זה סמטאות, סמטאות שגם נסגרות, זאת אומרת, אתה נכנס לסמטה והיא מסתיימת. אוקיי. כן, מסתיים את זה, מה שנקרא, הם מבואות, כן, מבוי כזה. כן, אין מערכת שמתוכננת, זה לא, זה הרי בתים שנבנו אחד לאחד יד השני, מן הסתם ניסו גם פלשו, כן, הרחיבו את השטח של הבתים עם הזמן וכדומה, ולכן אין פה רחובות מסודרים. אז איפה זה כל האזור המיושב? כל האזור המיושב מהקירות והלאה. כן, מהקירות והלאה, ואנחנו לשם. ואנחנו מחוץ ליישוב. עכשיו, מחוץ ליישוב... אזור תעשייה היה פה עוד, כי העתיקות גם ממשיכות אחרי אזור התעשייה. כן. ולכן כנראה כל אזור התעשייה יושב על חלק מהכפר, חלק מהרחובות, אתם תראו את זה, תעשו את הסיור גם פה למעלה. רגע, ושם היה עוד מקום ליישוב, מאחורי החומה הזאת? כן, המבנים של המגורים הם מאחורי החומות האלה, מאחורי הקירות האלה, כן, שם מבנה המגורים. טוב, עכשיו מסביב למבנה המגורים היו מתקנים לצורכי חקלאות, סליחה. טוב, אני לא יכול לענות לכל אחד שנתקע. רגע, להם. התוצרת המרכזית של המרחב הזה היא כמובן התוצרת של שמנים ותוצרת של יינות. אנחנו צריכים לקבל פחות או יותר את החקלאות שנמצאת בימינו כחקלאות שהייתה בעבר. נושא היין בשומרון היום לא ניכר כמעט לחלוטין. הסיבה, מאז הכיבוש הערבי במאה השמינית לספירה, הכחידו את כל מטעי הגפנים בכל מרחבי השומרון. הכפר היחידי שמגדל מטעי גפנים היום זה כפר נוצרי בשם זבבדה, לפעמים נזכר לצערנו בחדשות, כן, בנסיבות ביטחוניות כאלו או אחרות, שנמצא במרחב ממזרח לג'נין, כן, פחות או יותר ליד קבטיה, או מי שזוכר את בד, מחנה בזק, כן, בזק ממש, המחצבות של זבבדה, כן, נמצאים במחנה בזק. ובכן, הכפר הזה הוא כפר נוצרי יחידי, ושם אתם יכולים למצוא מטעי גפנים. מחוץ לזה אין בשומרון, זבבדה, אין בשומרון מטעי גפנים. יש הסבר למה הערבים כרתו את כל הגפנים? ההסבר הוא כי לא שותים יין. עכשיו, העניין הוא יותר, בוא נאמר, יותר מעניין, כי כשאתה עובר את הקו של רמאללה בדרומה, אתה כן מוצא מטעי גפנים, למרות שמדובר בכפרים מוסלמיים, וכנ"ל באזור הר חברון, והשאלה שאני נשאלת בצורה הטבעית, כן, מדוע בהר חברון לא ביצעו את מה שביצעו באזור הזה? והתשובה דווקא נלקחת מתוך אנציקלופדיה לחקלאות. שם נזכר שבחקלאות העתיקה, כן, בחקלאות העתיקת היומין, גידלו גפנים לצורכי יין מגובה 200 מטר עד גובה של 700 מטר מעל פני הים, שזה בדיוק הגבהים של אזור השומרון, כן, השומרון בדרך כלל, והממוצע בשומרון לא עובר את ה-700 מטר. טוב, יש לנו חריגים, הר גרזים, הר עיבל, 880, 940, אבל בגדול, כן, השומרון לא עובר את ה-700 מטר, וזה מתאים לגידולי גפנים. ואילו באזור הזה של הר בעל חצור, כן, הר חברון, אנחנו נמצאים בגבולות ה-900 מטר מעל פני הים, בין 800 ל-900 מטר מעל פני הים, ואם מגדלים שם גפנים, מגדלים אותם לצורכי מאכל ולא לצורכי יין, אני עוד פעם חוזר בעת העתיקה. היום הסיפור התהפך, כן, דווקא גפנים ליין,
כן, בשיטות שמייצרים היום יין, כן, גדלים באזורים הגבוהים, בהר ברכה ובאזור פסגות, כן, וכדומה. אז שוב אני מדבר עכשיו על השיטות הגידול בעת העתיקה, ולכן אנחנו לא רואים במרחב שלנו היום גפנים. בעבר היו כמובן גפנים, ואז אתה אומר, אם יש גפן אני צריך לחפש גת. איפה מחפשים את הגתות? אז זו השאלה. גתות אתה תמצא במקום גידול הגפן. מדוע? כי את הגפן בוצרים בלילה, ומיד לאחר הבציר אתה דורך, או אתה למעשה דורך דריכה ראשונית, משטח אותו למשטח, כן, שמשטח הדריכה, כדי שתהיה תסיסה ראשונית, אחרי יום יומיים עושה דריכה שנייה, כדי שהתירוש יישפך לתוך הגת התחתונה, או מה שנקרא היקב, או הבור התחתון, וזה אתה מבצע בשטח, כן, פורה דרכתי לבדי ואדם אין עימי. זאת אומרת, הפורות האלה, הגתות הקטנות, נמצאות בשדות, כן, אז גתות בשדה. הדוגמה הטובה ביותר זה גדעון. גדעון חובט חיטים בגת להניס מפני מדיין. מה פתאום, מתי אתה חובט חיטים בגת? מה עושים בגת? דורכים יין, אז למה אתה חובט חיטים בגת? מציין הכתוב, הוא עשה את זה רחוק בשדה, ולא כמו שחובטים חיטים ליד הכפר, כן? הגרנות נמצאים בכפר, כן? והחיטים, או הוא כדי להניס מפני בניין, כן, הוא עשה את זה בשטח. למה אני חייב להיות בשדה? כי עוד פעם אני אומר, כי מהזמן של הבציר ועד זריחת השמש, אתה חייב לדרוך דריכה ראשונית ולהתחיל את הסיסה אחרת. הטל יתאדה מעל הענב, מהענב עצמו, ולא תהיה תסיסה, או היין יצא יין חמוץ. למה, הטל משמע? הטל מגן על החומרים שמתסיסים את היין. אז שוב אני אומר, עד לזריחה אתה חייב לגמור את הדריכה, ולכן זה תמיד בשדה. אז שוב, אל תצפו למצוא פה גתות. מה כן אנחנו מצפים למצוא בכפרים? בתי בד. השמנים, כן, זיתים גידל, אתה יכול לגדל לבו שאתה רוצה, אתה מביא את הזיתים בסקים אל בתי הבד, ושם את למעשה מייצר שמן. בתי הבד הקלאסיים שהיו בעת העתיקה, היו בתי בד מהסגנונות שאתם יודעים מכירים. כן, שהתפתחו פחות או יותר בתקופת בית שני, פחות או יותר בתקופה הלניסטית ועלה. שלב ראשון, אתה שובר את הזיתים בעזרת ים וממל, כן, זה מה שנקרא, כן, שבירה בלבד של הזיתים. שלב שני, אתה לוקח את המפרוקת, מה שנשבר, ואתה שם בתוך עקלים, סלים, כן, עגולים, עגל, כן, סלים עגולים. שלב שני, זה למעשה השלב החשוב ביותר, אתה מדעין בד קורה על גבי העקלים וסוחט בעזרת הכובד של הקורה ומשקולות שאתה תולה, כן, סוחט את הזיתים. השלב הזה הוא השלב החשוב ביותר, הוא שלב שבדרך כלל עורך היום, או עורך בתקופות, בשיטות האלה, כן, בערך כבין 3/4 שעה לשעה, וזה למעשה הסחיטה החשובה ביותר של הזיתים. אחר כך אתה אוסף את זה, אוסף את המועל, שם בתוך קדים, ממתין עד שהשמן יצוף למעלה, וזה השלב שנקרא שלב הזיקוק, כן, המועל שהוא לא שמן, כן, נוחת בחלק התחתון של הכלי, והשמן צף למעלה. עד כאן השיטות הקלאסיות מהתקופה הלניסטית ועלה. מה עשו בתקופה הישראלית? אין לנו ים וממל בתקופה הישראלית. בתקופה הישראלית פשוט היה להם בור בסגנון שאתם רואים כאן, ובו הם פשוט קדשו, כן, בצורה של אבן עגולה שהעבירו הלוך חזור, קדשו את הזיתים. אבל השלב הזה של הקדישה של הזיתים הרי לא מוציא שמן, מכאן לא יוצא שמן, מהים והממל לא יוצא שמן. מהים והממל אתה מקבל רסק של זיתים, זה מה שאתה מקבל כאן. אז איך אתה מייצר את השמן? לצורך זה,
בואו איתי טיפה למטה. פה למטה. ונראה איך הם באמת ייצרו את השמן. אחר כך נראה מתקנים כאלה רבים, ואתם... בואו תראה למטה חמודי. זהו, אז אחרי שקדשו את הזיתים למעלה, העבירו אותם למתקן שלמעשה זה המתקן החשוב ביותר. המתקן הזה חצוב בסלע, וכפי שאתם רואים, כן, יש לו את הגומה, כן, בחלק הזה. אל הגומה הזו מכניסים את הבד, בד פירושו קורה. על הקורה תולים משקולות, כן, כאן בדרך כלל אם היו חופרים כאן, איפה יגאל? יגאל לא כאן, כן, אבל צריכים באמת לנקות כאן, אני מניח שהסלע נמצא עוד יותר עמוק, ואפילו אולי תמצאו פה אבן משקולת אחת או שתיים, אז תולים אבני משקולת, את העקלים, זוכרים מה זה העקלים? הסלים העגולים שלהם מכניסים את המפרוקה, את הרסק הזיתים, מטעינים על המשטח הזה, והקורה לוחצת, כן, על המשטח, והמועל נאגר בבור שנמצא פה למטה. אני מניח שיכול להיות שכבר בשלב הזה הם פתחו פתח, כן, תחתון למטה ופתח עליון. מהפתח התחתון למטה יצא למעשה שמן, אם זה עמוק והיה פה כלי יצא שמן, אבל בדרך כלל הם לא צריכים את זה. כן, אם זה בור אטום, אז מספיק שהוא לוקח את השמן מלמעלה, הוא יודע טוב מאוד לפי הצבע ולפי התמיסתיות, כן, מה זה שמן ומה זה מוהל, כן, השמן הוא צהוב, המוהל הוא כהה מאוד, כן, והוא לוקח מהחלק העליון וכך למעשה הוא מפריד בין שני החלקים, בין השמן לבין המוהל. מה ההבדל בין זה לבין בית בד מתקופה הלניסטית? אין לזה, ההבדל הוא כמובן בעוצמה ובשיטות הנוספות שהשתמשו בהחל מהתקופה הלניסטית והלאה, דוגמה, כן, לעתים הם לא שמו אבני משקולת אלא הם שמו, אתם רואים, בורג, כן, בורג רציני שבעזרתו הם הניעו את הקורה למעלה ולמטה. היו גם שיטות נוספות שבהם השתמשו ב... כן, בברגים, טוב, אני לא הבאתי פה סרטוטים, לא משנה, בבורג מורכב, כן, רק בבורג, בלי הקורה, אבל בגדול אנחנו יודעים שבית בד על שם הבד, בד זה הקורה, כן, הקורה שהיא למעשה האלמנט המרכזי שמשתמשים בו להוצאת השמן. זה מופיע איפשהו בתנ"ך, בית בד? לא, אבל זה מופיע במשנה. כן, המוכרת בית הבד, הוא מוכר, יש שם במשנה שעוסקת בבבא בתרא במכירת בית הבד, יש שם תזכורת של כל חלקי העץ, אבל הוא לא מוכר את הים ואת הממל ואת האחרים, כלומר כל הדברים החצובים, כן, הוא לא יכול, סליחה, הוא מוכר את בית הבד, אז הוא מוכר למעשה את כל ה... מוכר את הקורה? כשאני אומר לך אני מוכר את בית הבד, אני מוכר את הדברים שנמצאים בתוך, כן, החצובים, אבל אני לא מוכר את כל, את כל הדברים שאתה יכול למעשה ל... נייד ממקום למקום. איך יודעים שזה בית בד? נמצאו בת... אוקיי, יש פה שאלה, וזה, אז אני אסיים כאן. יש פה שאלה, כן, איך זה בית בד? קודם כל, נמצאו מתקנים כאלה במרחב די גדול, ואתם יכולים להכניס לצבעים הכחולים, הירקרקים כאן במפה. המתקנים האלה נמצאו במרחב הזה של השומרון. 22 מתקנים כאלה נמצאו ב... אתר שנמצא ליד בדואל, כן, חיבת בן תבר, המזועת עם הצרדה של ירובעם בן נבט, ועוד באתרים שונים, כולם בדרום השומרון, ומעט מאוד אתרים בצפון נמצאו המתקנים האלה. האפשרות היחידה שאנחנו מעלים לגבי המתקנים האלה זה רק לנושא של בית בד, ובאמת במוזיאון שמן ב... בבוזון שמן, הוא כבר נסגר, כן, בחיפה בזמנו, הצביעו על המתקנים האלה כמתקני בתי הבד הגנומים ביותר שיש לנו בארץ.
אבל לא מצאו ליד זה איזשהו שלט או משהו שאומר כאן יש בית בד, וגם לא מצאו שמן. לא, איזה זיתים, גרעינים. הגרעינים של זיתים? כנראה שלא, כי זה כבר ברוצה. אני מנסה לחשוב אם במקומות אחרים מצאו בחפירה גרעינים של זיתים. אני לא זוכר עכשיו, אני לא חושב. לא חושב שמישהו בדק עד בלי כך, לא. מעניין. כן. טוב. אז זה מתקן אחד, ואחר כך אתם תראו, אני אמאס לכם, יש בו הרבה מתקנים כאלה. בואו. מה הגיוני? זה פשוט אותה צורה, כמו של בית בית. זה כבר בחיבת קייפה. כן, בחיבת קייפה. ושם מצאו כלים. גם כלים וגם... כן, אם חרצני זיתים, אבל לא מצאו מתקן לעיבוד. הגומה הזאת, שם את מתאים. בואו. כן. טוב, מקודם אמרת שאין, אז יש פה. למטה? לא, למעלה. אה, כן? אתה רואה את הבתים פה? יפה. אז טיפה ימינה, שתי גטות. ברחוב שלנו היו עד לפני 3 שנים. יפה, נו, את רואה, אז בשטח יש גטות, לא בכפר. בואו. לשמוע וללמוד. הרבה רגש נפל כזה. אז אנחנו מחליפים? וגם מי לוקח? לא, אנחנו ממשיכים הלאה, חבר'ה, אנחנו... המבנה הגדול שנמצא פה לפנינו, שימו לב, יש פה מבנה שהקירות שלו, לבנים מהקירות למטה, זה קירות בין שני פנים, פן חיצוני, פן פנימי, הרבה יותר רחב, וכנראה שהוא מבנה שעלה לגובה רב. המבנה הזה, מבנה גדול מאוד, נמצא בשיא הגבעה, צופה לכיוון נחל קנה, הדרך שרואית את נחל קנה, וכנראה שמדובר באיזשהו מבנה מנהלתי גדול, יש לו שני אולמות, הוא לא בית ארבעת מחבים, יש לו שני אולמות גדולים, מבנה מנהלתי אולי לשמירה, אולי לתצפית, כן וכדומה. עוד פעם, העובדה שיש לו קירות רחבים מאוד, מאפשרת כמובן בנייה לגובה. זה לגבי המבנה הזה. בצידו יש מתקן, שני מתקנים. האחד, אתם עומדים בו, כן, שימו לב למתקן הזה. זה כנראה מקום ש... זהו, אני שכחתי להביא דוגמה. והשרטוטים, אבל אתם מכירים אבן גולל, כזה גלגלת כזו שמשטחים גגות, אבן עגולה. מעגילה. מעגילה, כן, אבן עגולה רחבה. אז אם תזוז לי בעצידה, כנראה שזה מתקן גדול שבו שמו זיתים ובעזרת מעגילה שברו אותה. כן, מתקן שבירה, עוד פעם, הים והממל הם המצאות של התקופה ההלניסטית והלאה. עד להמצאת הים והממל הם היו צריכים למצוא כל מיני שיטות לשבירה, אז כנראה באגן הזה כן, שברו את הזיתים. וכאן יש לנו אחד משרשרת של עשרות בורות כאן, זה הייחודיות של האתר, ששימשו כנראה לאחסון של התוצרת, האם מדובר בתוצרת שמן או תוצרת יין, כן, זה נושא שעד היום אנחנו לא בטוחים, כן, מה בדיוק יחסנו כאן. יותר נחמד להגיד יין, ואני אסביר אחר כך מדוע, אבל בהחלט יכולו, אם השמן הוא שמן חשוב, כן, אפשר בהחלט להחסן אותו. מה גם שאנחנו יודעים שהשמן אסור להיות להיחשף לחום, כי אז הוא, רמת החומציות שלו עולה, וצריכים כמו יין לשמר אותו בקרירות רבה. ולכן הבור הזה הוא בהחלט מתאים להיות בור לאחסון של השמנים כמו גם של יינות. שמנים, יינות וכדומה, בואו נלך לאתר הבא ושם נדון בנושא. מה? איפה? כן. עגול, מדויק. בואו נרד למטה. בואו, תחזרו בבקשה חזרה, זה קצת בעיה פה, קבוצה גדולה, תנסו בבקשה לחזור חזרה. אנחנו הולכים למתקן המעניין ביותר שנמצא כאן. הנה, אתה רואה את זה? כן, כן, זה בדיוק לשים בו את הכלי שלא יזוז. נחום תקום. אה? אין פה בכלל, שרזור בכל האתר, סליחה. אנחנו באמצע המדורים. אין באתר הזה שרזורים, חברים. זה אתר ש... פה, אמנם בשביל, קצת שרזרו, אבל חוץ מהשבילים אין שרזורים.
המתקן הזה נתגלה באמת בשנות ה-80 בחפירות של שמעון דהר. חמודי, אני אתה יכול לזוז הצידה, כי אתה עומד לי בדיוק בנקודה שאני רוצה להסביר. תודה רבה, חמוד. בחפירות של שמעון דהר נמצא המתקן הזה, וכשחשפו אותו, מה זה הכל הקבוצה שלנו? אוי אוי אוי. אבן שואבת אתה. אתה יכול לדבר. אפשר שאלה על המתקן הקודם? אני, זה דומה לו, אז אני מן הסתם, תשאלי פה, זה תהיה אותה שאלה. ובכן, מה יש לנו פה? יש לנו בעצם מין קופי של המתקן הקודם, סלע, בתוך הסלע יש לנו גומה שאפשר להכניס אליה קורה. מול הקורה הזו יש את הבור הקטן שבו יכלו, או מסביבו יכלו לשים את העקלים, והמקום שבו נאגר לכאורה השמן. כאן זה לא מתקן כל כך יפה כמו שהמתקן ההוא. המתקן ההוא, אגב, אחד המתקנים היפים ביותר שיש לנו בארץ. יש לנו עד היום כ-100 מתקנים כאלה בכל הסביבה הזו של השומרון והצפון. והמתקן שראינו קודם, עד כמה שאני זוכר, הוא יותר יפה מהמתקנים שתמיד מראים בנתב"ר או מקומות אחרים. בכל מקרה, יכול להיות שהיה פה עוד מקום, כן, שמה, כן, משם. בכל מקרה, יש לנו פה מתקן ללחיצה או מתקן סחיטה שנמצא בנקודה הזו. אלא מאי? הבעיה היא שישנה הבורות שנמצאים מסביב. יש פה בורות לא עמוקים. אתה יורד לבור, קוראים לזה bottle shape. אתה יורד לבור, יש לו קירות קצת ישרים, והבור לא עמוק. גם כאן, כן, קירות ישרים, בור לא עמוק. שם עוד בור כזה, ובהמשך נוכל לראות עוד אחד, וברור לנו שאת הבורות האלה יכלו לשים עליהם מכסה. יש פה ממש מתאר של מכסה ששמו על גבי הבור. זה לא אבן עגולה על פי הבור, כן, כמו בור של מים, אלא זה כנראה בור יחסון. בור מים זה בור פעמוני, פה הקירות ישרים, כן, אנחנו מדברים בגיר. אם אתה שם מים בגיר, בלי לטייח, המים פשוט מחלחלים. אז ברור לנו שהבורות האלה לא שימשו למים, הם שימשו כנראה לאחסון. ואז אתה מחפש מקומות שנתגלו מתקנים כאלה, והנה, כמו שאתם רואים כאן בתמונה, בגבעון, כן, תל אג'יב, ליד, מצפון לירושלים, מתחת, ממש בסמוך לנבי סמואל, כן, בגבעה הגדולה של גבעון, ערך פריצ'ארד בשנות ה-50 חפירה ארכיאולוגית ומצא משטח גדול, כמו שאתם רואים כאן בתמונה, מלא בורות שממש כמו הבורות האלה. בסמוך לבורות האלה נמצאו, או בתוך הבורות האלה שם בגבעון, נמצאו כלים, כן, שחלקם ממש עמד אחד על השני, כמו שאתם רואים כאן בתמונה. קדים. כן, קדים שעמדו אחד על השני, כמובן הם היו מרוסקים, אבל ברור לפי כמות הכלים שנמצאו בתוך הבורות בגבעון, שמדובר בכלים רבים שעמדו אחד על השני. מה היה בתוך הכלים האלה? אז בהתקחתו של פריצ'רד משנות ה-50 של המאה הקודמת, לא ידעו עדיין לעשות בדיקות של התכולה בתוך הכלים האלה, אבל היו, נתגלו עשרות ידיות, ועל חלק מהידיות היה כתוב יין גבעון, יוד נון, לא יין בשני יהודים, יין עם יוד אחת, יין גבעון. כלומר, ברור לנו שהשתמשו בהם ליקבים, ליין, שם בגבעון. ואז אתה עושה, בארכיאולוגיה אתה עושה מה שנקרא העתק הדבק, אתה אומר, אם שם ישתמשו ליין, מן הסתם גם פה ישתמשו ליין. ואם מדובר ביין, למה אני צריך את המתקן הזה? אז יש באמת... זה מתקן לשמן. זה מתקן שמתאים לשמן. אבל האמת היא שגם ביין אתה לפעמים צריך מתקן של מה שנקרא תפוח הגת. אחרי שאתה גומר לסחוט או לדרוך על הענבים, אתה אוסף את כל הזגים והחרצנים, אתה שם אותם בתוך מין מתקן כזה מרובע, שאתם רואים כאן בתמונה, ואתה שם עליו אבן, דף כזה של עץ למעלה עם אבנים,
ומשאיר את זה, כן, כדי לסחוט את ה, מה שנקרא, את השאריות של היין, כדי להשתמש בהם אחר כך לייש וכדומה. אגב, כל היתר של שעון שבת נסמך על זה. הכיצד? ישנה סוגיה שבתוספת השבת שעוסקת בנושא האם מותר להטעין את תפוח הגת בערב שבת, ביום שישי, ולהשאיר את זה עד מוצאי שבת. וזה מותר. כן, אז הנה לנו משהו שנלמד מתוך תפוח הגת. וכאן אתה שואל את עצמך, האם המתקן הזה הוא בעצם מתקן שיכול היה לשמש ליין. אתה יכול לומר כתשובה, יכול להיות ששימש גם לזה וגם לזה. הרי תקופת הבצעיר היא לא תקופת המסיק, כן, ואתה יכול להשתמש לכאורה גם לזה וגם לזה. אז אני לא יודע, בכל פנים פה אנחנו נמצאים במה שנקרא מחלוקת החוקרים, שמודר מתעקש שמדובר פה אך ורק ביין. אני חושב שבהחלט אפשר לומר שזה יכול להיות שיחסון של שמן. למה שמן? כי היה פה שמן מיוחד שעליו מדבר היום בכנס מאוחר יותר. בכל מקרה, נשאיר את זה בסימן שאלה, ואם באמת יש לנו פה מתקני יין, אז יש לנו פה גם ייצור של שמן וגם ייצור של יין בתוך האתר הזה. אני שוב אומר, שוב שואל את עצמי, כן, אם יש פה ייצור של יין, הרי אני מצפה שהכרם תהיה ממש בסמוך, ואנחנו מדברים בעצם במקום יישוב, בדרך כלל כרמים זה לא ליד מקום יישוב, אז נשאר פה בסימן שאלה. האם זה שימש ליין או שימש לשמן. כן. הברזל 2 אנחנו יודעים, אבל מי אומר שלא היה אחרי זה תקופות יותר מאוחרות? טוב, אתה צודק, אתה צודק. אין פה חרסים, אז אני לא יודע ממתי זה, אבל זה נראה על פניו לפי הצורה, בוא נאמר, הדלה, שזה לא מדובר בתקופות מאוחרות. חברים, בואו נבקר באחד מצא לך חרס שתהיה. יופי, חמוד. מה שאתה מוצא על פני השטח, מצידי אתה יכול לקחת הבית החמוד. לא, ממתי? ממתי? קשה לי. טוב, אנחנו עכשיו ניכנס לתוך אחד הבורות האלה, בורות עם מכסים שיכלו לחסות אותם, ומסתבר שיש פה באמת בור גדול מאוד, עם עמוד תמיכה במרכז. אתם מוזמנים לרדת, יש תאורה בפנים, דרך הבורות האלה רואים את התאורה, בור גדול מאוד. מה, יש מישהו בפנים? אתה האחרון או שיש עוד מישהו? טוב, מוזמנים להיכנס. אין להם לצאת. כן, יש מקום? כן, אפשר להיכנס. תסתכלו, בור מאוד מיוחד, גם לילדים אפשר להיכנס. רגע, אריה, מה זה המקום הזה? מערכת בורות, שלושה בורות שחיברו ביחד עם עמוד מרכזי שתומך בהם. זאת העוצמה של הבורות. לוקחים שלושה בורות, מחברים אותם ביחד, ובאמצע ישנו עמוד. זה מה שרואים בתוך הזה, לא משהו גרנדיוזי. וזה לא מתוייך. אז זה שזה לא מתוייר, ברור לנו שזה לא שימש למים, והיו צריכים לשים שם דברים לצורך שמירת טמפרטורה. האם זה שמן או יין? זה בעצם שאלת השאלות שאין לי תשובה עליה. עוד פעם, ארכיאולוגיה היא מדע שלפעמים הוא נכנס למה שנקרא לפרוזור מסוים, והוא לא זז. מה פירוש? מצאת אתר אחד שבו ברור לך שהשתמשו בזה ליין. למה? כי מצאת שם ידיות שכתוב עליהם יין. ואז אתה אומר, הארכיאולוג בדרך כלל הוא מאוד מרובע, כן? הוא אומר, כיוון ששם זה יין, אז כל מתקן דומה יהיה ליין. אבל זה לא חייב. כן, זה בהחלט יכול להיות לשמן, במיוחד השמן המיוחד שייצרו כאן, שעליו נדבר אחר כך בכנס, ששימש לפסמים, שמן רחוץ, כן, שמן מיוחד, שאיבד כבר את הריח והטעם שלו של שמן,
אבל יש בו את התכונות שיכולים לשמר פסמים למשך תקופה ארוכה. אבנר אומר שזה מטויח. בוא, שבעים אתה רוצה כרגע שם. אין תיח. לא מטויח, אין תיח. זה זהירות. להסתכל איפה שמים את הרגל, להרגיש. דל בתוכו וגם יקב חצב בו. זאת אומרת, את היקב אתה חייב, כן, לצורך השמירה על הטמפרטורה הנמוכה. אוקיי, חברים, אנחנו סיימנו, ואתם עוברים לקבוצה האחרת שמדברת על בתי ארבעת המרחבים, זה יותר מעניין משהו.